חושב שכל זמן שאתה מנסה לדייק את עצמך ולומר משהו בכנות, יש בכנות. עצם הניסיון שלך הוא תפילה. לא, זה לא משנה אם בסוף תצליח להגיד משהו בכנות. אבל כל זמן שאתה מנסה להיות כן, בתפילה שלך לדייק את הכוונות שלך, אתה נמצא בתפילה. ואז באמת פורס ממך כל האמיתי.